עליי פרפר נחמד, אני חושבת שזה באמת הספר הראשון שקנינו. זה עוד ישן, זה בטוח לי הספר שקראנו לתמר. כל הילדים תמיד היינו הולכים לבקר בקיבוץ, וזה בדיוק כל הדברים, על התרנגולת, על הפרה. תמר הייתה הבת הראשונה שלנו, אז כל ההתרגשות להיות הורים פעם ראשונה. אז בימים אלה גרנו בבאר שבע, ולידה הייתה בסורוקה. הכל היה בסדר, רק שהיא לא הלכה. בגיל שנה וחצי, שהחליטו בטיפת חלב לעשות איזו בדיקה, ואז הגישו שיש שם גוש. אמרנו שיש לה גוש בבטן, והטיפולים מנסים פשוט לפרק, ואז ככה, כל פעם שהיא קיבלה טיפולים כימותרפיים, קיבלה טיפולים מאוד קשים. אז אמרנו שזה בשביל לעזור לפרק את האבן שיש לה, וככה אנחנו התייחסנו לזה. זה לא רק להתמודד עם זה שבדנו את הילדה שלנו, זה להתמודד בכלל עם מוות, כי זו פעם ראשונה שאני צריכה להתמודד עם מוות. אני גדלתי במשפחה שזה היה טבו, לא דיברו על מוות, לא דיברו, לא שלחו ילדים ללכת להלוויות. כל שנה כל המשפחה מגיעה לקבר של תמר, ונזכרים בה. כל שנה שאני רואה קלוניות הראשונות, אני תמיד בוכה. וזה אפילו לא כל כך מתמר, אבל תמר מאוד אהבה לטייל איתנו. גם בתקופה של הטיפולים מאוד טיילנו, מאוד הלכנו. באמת השנה הלכתי עם אורי, בדיוק היינו בקניון, וראיתי שמוכרים את הקלוניות הראשונות, ואני התחלתי לבכות. פתאום הבנתי שאני רואה את הקלוניות בלעדיה, זה היה כאילו העצב הכי קשה לי, שהיא כבר לא תהיה שמה בשביל לענות איתי. היה ספר אחד, שדיברו על זה שילד שנפטר מסרטן הוא בעצם כמו פרפר. שברגע שהוא, ואחרי שהוא מת, אז הוא פתאום פרפר שיכול להתחיל לעוף ולהיות חופשי. גם חשבתי על השיר הזה, זה היה כל כך תמר. היא באה לבקר אצלנו לזמן מאוד קצר, נהננו ממנה בתקופה הקצרה שהיה לנו אותה, ואז היא עפה, ואנחנו באמת בכל הסגרה, אנחנו מסיימים את הסגרה עם השיר הזה של תמר. בוא אליי, פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב, תנוח, אל תירא, ותעוף בחזרה, והיא עפה.